ערב טוב לכולם, משקד מצרי, ואנחנו עכשיו נעשה התלמדות של סגירת ערב. כמו שאתם רואים, סגרנו פה את כל המסעדה, אבל החלק הטריקי מגיע כשאנחנו מגיעים למרפסת. בסדר? בואו תראו מה, בואו תראו מה אנחנו עושים, בואו. אנחנו מוציאים עכשיו את השרשראות שנקשור בהם את כל השולחנות והכיסאות. עוד מעט נראה איזה. ונוצרים גם את אלה. עם אלה אנחנו סוגרים את השלשיות בעצם. אוקיי? בואו נתקדם פנימה. בואו נתחיל. עכשיו, מה אנחנו עושים? נכנסנו למרפסת, אנחנו רוצים לסגור את השלשיות. קודם כל אנחנו סוגרים את הדלת, כי תפריע לשמשייה להיסגר, אוקיי? שלב הבא, לוקחים את הפינים האלה, יש אחד שהוא טיפה עקום, אם אני לא טועה, זה לשני. עכשיו אנחנו מתחילים לסגור אותו. חברים, אחרי שאנחנו סיימנו בעצם לקפל את השמשיות, אתם רואים? אנחנו מתחילים עכשיו לסדר את כל השולחנות והכיסאות הרשת למצב שיהיה אפשר להעביר את החוט ביניהם, אוקיי? עכשיו בואו נראה את זה קורה. קודם כל הכיסאות, כיסאות העץ והכיסאות של השפה, אני שם לתוך המסעדה. סבבה, בואו נתחיל. חברים, אחרי שהכנסנו את כל הכיסאות, בואו תראו, תראו בסדר שאנחנו עושים. קודם הכנסנו את הכיסאות X, בסדר? אחרי זה הכנסנו את הכיסאות ספה, אחרי זה את המעברר, כל דבר אחר שיהיה בחוץ מכניסים פנימה. גם זה כולל מלח פלפל, זה כולל צלחות, זה כולל סכום. הסכום יישאר מחר לפתיחה, זה מעולה, בסדר? לא לפזר אותו. הבא, שלב הבא שלנו, ואחד לפני האחרון, להתחיל לצמצם את השולחנות אחד כלפי השני. זאת אומרת, מה זה אומר? אנחנו נצמצם אותם אחד אל השני ככה. ואת הכיסאות הרשת שנשארו לנו, אני שם אותם. כן. אני שם אותם אחד על השני. חברים, דברים שאתם צריכים לסיום של כל התהליך, אחרי שאיחדתם את כל השולחנות והכיסאות, צליל ברזל, שלחות ברזל, צרו מפתחות הזה והמנעול הזה, איתו בעצם ננעל את כל המרפסת. תראו מה עשינו פה, איחדנו פה את כל הכיסאות, צמצמנו שולחנות, ואנחנו מתחילים, שמים את זה פה ומתחילים למשוך, מעבירים את זה, ראיתי? מעבירים את זה פה, אוקיי, נתנו לה אחת או שתיים, מה שאתם מעדיפים, ומושכים, קדימה. We'll be right back.
אומרים, יש לכם קשרים קטנים כמו אלה, שתוקעים לכם את כל החוט. או שאתם מושכים את זה כמספיק חזק כדי שזה ישחרר לכם, או שאתם פשוט עושים מה שאני עשיתי, לוקחים את הקשר, מוצאים אותו דרך הלולה או איפשהו נתקע. עכשיו אנחנו עושים עוד אחד. עוד סיבוב, מאבטחים. בעצם קשרנו את הכיסאות, הם לא יזוזו לשום מקום, לא יגנבו אותם. איפה זה נתקע לי פה עכשיו? חבר'ה, עכשיו הגענו לשלב האחרון של הסגירה בערב. כמו שאתם רואים פה, סגרנו גם עם הצד השני של החוט. כל המתחם, סבבה? גם הצד השני זה סגור. והגענו למצב ששתי הלולאות מוכנות להיסגר עם המנעול. עכשיו אנחנו בעצם נועלים את המסעדה סופית, את המרפסת, תראו. זהו. חברים, המרפסת מאובטחת. עכשיו אנחנו...